חמישי הגיע והוואטסאפ כבר רותח, שקט התעכב הוא שוב איבד את המפתח, בא עם ריח טוב במברדים הוא מתקלח. לידו כבר דיבר עם ההורים וזה בסדר, אנשים קשים אבל הלב שלהם מצמר, אבא שלו פרש טורקי ואמא מני בגר. אצלנו במסיבה בני אדם ובנות חווה, אין סלון יש רחבה, ידידות מהשכבה. אצלנו במסיבה ישר חול כוסות שקוף, כולם מזיזים את הגוף, מישהו אכל תפוף, כולם בטירוף כי באנו לידו יסמה שקל מנטוס של הרגל, וואלה ככה זה אצלנו, פרלה רבי דינה אח של דימה, וואלה ככה זה אצלנו, כל החבר'ה בעניין היום שוקלים את הבניין, תוריד את הגל הישן, וואלה ככה זה אצלנו. יא בבא ביי, כולם מוזמנים אליי, כבר הוצאתי קישקינוע שהכנתי עוד במאי, וואלה אסמה לא רגוע כבר שבוע על הרשימות יושב. איך הוא אוהב? בספה יש אור ובמנורה יש לבה, אלוהים במסיבה מרים לכולם את הקאבה, תיזהר פה עם המים כי האוויר החשמל, אם לחגוג זה הבסיס אז אני הרמטכ"ל. יש לי סוללות A4 והחיץ על המגנטי, טבק טעם אורץ ונרגילה עם פייטי, תתקשר ותבטל כבר למחר את המשמרת, אין לי ארץ אחרת. ג'ל על השיער וקרטייה שק, לא נזוז עד שהבר יהיה ריק, עלה על הדק וזוקות כמו במבול, רק הסוף שבוע בליבול לק. אין ספק שחרם על הקיבה שלי, הפנג'ויה אזכרה ליד המסיבה שלי, יש פה איזה מישהי מבקשת איזה שיר, תשימו את תמונת מצב של איבן ליר.